האור היקר שלנו, אהבה גדולה לי אליך. אתה המתנה שלנו שזכינו, שהיית אלם צעיר חמודות בן 18, מהמם. שמחנו תמיד, תמיד, בכל פעם שהגעת אל ביתנו, שהיית חייל מתוק ויפה. אנחנו גאים בך. אתה בא נהדר, אבא מושלם, חצרן, גנן, מהנדס, מוהנדס, אתה המתוק שלנו, אנחנו אוהבים אותך אהבת אמת. אתה חלק מהמשפחה שלנו מגיל ממש ממש צעיר, כך שאתה ממש הילד שלנו. הרבה מזל טוב לגיל 40, ואנחנו מחכים לבאות לשמוע ממך. אנחנו יודעים שאתה תגיע רחוק. שמע אור, אתה חמוד. אני אעשה לך את זה קצר. מזל טוב. תגיד מזל טוב. רגע, האם זה, איך קראו לו? קינסלר. קינסלר! מזל טוב אח יקר, אוהבים אותך. אני מאחל לך בריאות והרבה ממנה. תפסת אותנו בדיוק לפני השינה, סוף היום. זכותים מרוטים. אלעד, יש לאור יום הולדת, צריך להגיד לו ברכה. מזל טוב. סתם, אור, יום הולדת שמח, מזל טוב, אתה בן 40, אני לא מאמין. וואי, איך יכול להיות? אתה ממש גדול. אני מאחל לך אושר, בריאות, הצלחה, מזל טוב, גדול מכולנו. אוהבים אותך! אורצ'וק היקר, אני אספר סיפור קצר שימחיש מי אתה. כשהייתי בן איזה 10, אתה ואביב התחלתם לצאת. ועבדת עליי שזינדין זידן עובר למכבי חיפה. אני הסתובבתי בבית ספר וסיפרתי לכולם את החדשות המסירות שזינדין זידן עובר למכבי חיפה. וכולם צחקו עליי, אמרו לי שזה לא יקרה. ונהייתי הבדיחה של השכבה, כי האמנתי לך. זה המשיך להיות כזה מצחיק ושנון, ולשמח אותנו בקבוצת וואטסאפ, ולגדל ילדים מדהימים ולהיות כזה יצירתי. אוהב אותך המון, מזל טוב. היי אור, מאחלת לך המון המון מזל טוב לגיל 40. מי בכלל היה נותן לך יום מעל 20? בזיכרון שלי אתה בכלל בין איזה 12 נתקעת שם. זהו, מאחלת לך המון המון אושר ונחת מהקטנטנים היפהפיים שלכם. המשך זוגיות מופלאה עם אביב המקסימה. וזהו, שיהיה רק טוב. שולחת נשיקות, חיבוקים, המון המון מזל טוב. קינסלר אח יקר, אני זוכר איך שהיינו נערים, יצאנו למסיבה בפאב נגבה, והחלטת לעשות קטע והבאת שקית עם מסטיקים שאין במכולת, שיש בהם אבקה מוזרה, וסיפרת שזה חומר כלשהו. עכשיו רובנו יודעים שילד טוב ירושלים שלא שותה, לא מעשן, לא נוהג לקחת חומרים, וזרמנו על הגג ואכלנו את המסטיק. אבל אחד החבר'ה לא הבין את הקטע, התחיל לדבר שטויות, וכל הערב התנהג משונה, וזה הערב שלא הפסקנו לצחוק. אוהב אותך קינסלר אחי, יום הולדת שמח, תמשיך להביא את ההומור שלך ואת השמחה שלך לעולם ולהפיץ את האור. אוהב אותך אחי, מזל טוב. נורא יקר, המון המון מזל טוב. מאחל לך אושר, בריאות, שמחה, אהבה, שתמשיך להיות המקסים, שתמשיך להיות מוכשר ממה שאתה עושה. תהנה מכל מיני שנייה מהחיים. תמשיך להיות נחמד ומצחיק. אוהבים אותך, מזל טוב! היי אבא, רציתי לאחל לך מזל טוב, בריאות, אושר ונחת, שזה לא יהיה. סתם. אני אוהבת אותך מאוד מאוד מאוד. מזל טוב אבוש! מזל טוב לאור, ומה ארבל? מזל טוב! ארבל, מה אתה רוצה להגיד? מזל טוב! מזל טוב לדוד האור, אנחנו אוהבים אותך מאוד, תמשיכי להיות איך שאת מצחיקה, קולית, הורים לאריאל וארבל, וגם בקרוב נצלול ביחד ונקרא אותך גם בפינג פונג. אז דבר אחרון, יאללה. אז לאור מזל טוב, אני מאוד אוהב אותך. סוף סוף גדלת בעשור, בקרוב אצלי. ואני גיפה! בינתיים שארבל אוכלת ילדים, אני אוהב אותך ומזל טוב!
מזל טוב! אורוש, האהוב שלנו, המון המון מזל טוב. מאחלת לך שתמיד תהיה בריא ומאושר, שתמשיך להצחיק אותנו כל כך הרבה. להיות יצירתי כל כך, שמכין כל דבר בעצמו, שהוא רק רוצה. תמשיך להיות אבא ובעל מדהים. אני אוהבת אותך מלא. שיקות. מזל טוב בובו! הרבה מזל טוב, בריאות, אושר ואושר, פרנסה טובה, אתה, לך ולאשתך ולילדים המקסימים שלך. שיהיה לך שבוע טוב, שבוע טוב. בנות, היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לבובו! אוהבים אותך! או, מהמם צ'וק, מזל טוב ענק, ענק, ענק ליום ההולדת. אתה אבא מדהים, איש מופלא, אני מאחלת לך הרבה שנים של שמחה, יש לך הרבה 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 הפתעות בדרך, אז שתהנה מכל יום, מכל רגע, מכל העשייה שלך, ובעיקר ממי שאתה. אוהבים אותך כולנו, ביי יוש. אור, יא אח, יא תותח, יא כריש, יא פטיש, אשר בן חורי, נהג מונית מעצב דעת קהל באומן פיתוי, רוצה לאחל לך מזל טוב, יום הולדת 40. דוגרי, אתה נראה יותר, הנה יש לי כבר לקוחות, שתמשיך להיות גבר ותהיה לנו בריא ומשהו מכל הלב, שתלך לעבוד.